מפני שיבה תקום והדרת פני זקן ויראת מאלוהיך אני אדוני. אין זקן אלא שקנה חוכמה את אדוני אלוהיך תירא לרבות תלמידי חכמים ויראה זו היא ההידור ומי שאינו עומד מפני תלמיד חכם עליו נאמר וטוב לא יהיה לרשע ולא יאריך ימים כצל אשר איננו ירא מלפני האלוהים. גמרא בקידושין למד ג'. אדם שלא עומד מפני תלמיד חכם הוא נקרא רשע, וטוב לא יהיה לרשע ולא יאריך ימים כצל אשר איננו ירא מלפני האלוהים. אז יש חובה לעמוד מפני זקן. אין זקן אלא שקנה חוכמה. וכתוב את השם אלוקיך תירא לרבות תלמידי חכמים. כשם שאתה ירא את האלוקים, ככה אתה צריך לירא תלמידי חכמים אמיתיים. ויראה זו היא ההידור, ומי שאינו עומד מפני תלמיד חכם, עליו נאמר הפסוק שאמרנו. בחידוש עצום חידש הגאון רבי יוסף אנגל זכר צדיק לברכה בגיליוני הש"ס ביום הפ"ו. ידוע עבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו. ידועה דעת רבי, למרות שלא נפסק כך להלכה, שיום הכיפורים מכפר אפילו לשאינם שווים. דעת רבי שעצם יום הכיפורים מכפר אפילו למי שאינו שב בתשובה. זה לא נפסק להלכה, כמו שמביא הרמב״ם בהלכות תשובה פרק א' הלכה שלישית. אבל הוא אומר ככה, יום הכיפורים מכפר אפילו לשאינם שווים בתשובה חוץ מהמבזה תלמידי חכמים. אפילו לדעת רבי שעצם יום הכיפורים, כי ביום הזה יכפר עליכם אפילו אם אתם לא שווים בתשובה, זה מועיל על כל העבירות. אבל מי שמבזה את תלמידי חכמים לא מכפר עליו יום הכיפורים. גרסת השאילתות פרשת וזאת הברכה, שאם לא פייס אותם והם נתפייסו אינו מתכפר לו. ומה הצריכו להשמיע אותנו זאת? הלא בכל עבירה שבין אדם לחברו אינו מתכפר לו עד שירצה את חברו. גם בסתם חברו זה אותו דין, לא מתכפר עד שלא יפייס את חברו. ובבניין אריאל, בחלק בית מועד, בדרוש ליום הכיפורים, שהם כמה גדולים כתבו, שגם החלק שבינו למקום אינו מתכפר עד שירצה את חברו. לא רק הבן אדם לחברו, גם בינו לבין המקום תלוי אם הוא פייס את חברו ונתרצה לו. אם לא, גם מה שהוא חטא כלפי הבורא לא מתכפר לו. כתב הגאון רבי יוסף אנגל זכר צדיק ברכה, שהיה מקום לומר שהואיל וחומרת המזה תלמידי חכמים
הוא מפאת כבוד התורה, בכבוד התורה וכבוד שמיים, הרי זו עבירה שבין האדם למקום, שיום הכיפורים מחפר עליה, אפילו בלי תשובה. אבל השמיעו אותנו בזאת, שזו אף עבירה שבין אדם לחברו. נחזור שוב. הגאון רבי יוסף אנגל אומר, היה מקום לומר, היה מקום לומר, הועיל והחומרה של מבזה תלמידי חכמים, זה מפאת כבוד התורה, הוא פגע בכבוד התורה, בכבוד התורה זה כבוד שמיים, אז אם כן זה עבירה שבין אדם למקום, בעבירה שבין אדם למקום, יום הכיפורים מחפר עליה, אפילו בלי תשובה לפי רבי, ישמעונו, שזו אף עבירה בין אדם לחברו. אלה דבריו, והם מרעישים. כשנתבונן בהם, הם נסמכים על שני יסודות, אומר הרב יעקב גלינסקי, זכרונו נוחי עולם הבא. האחד, כבוד תלמיד חכם וכבוד התורה. אתה פוגע בתלמיד חכם, אתה פוגע בתורה. כבוד תלמיד חכם וכבוד התורה. השני, היסוד השני, שכבוד התורה הוא כבוד השכינה. אז עכשיו נפתח את היסוד הראשון. אמרו בגמרא בסוף חגיגה כפזן, תלמידי חכמים, אין אש של גהנום שולטת בהן. קל וחומר מסלמנדרה. רש"י מפרש זו חיה נבראת מן האש, שמבעירים אש במקום אחד שבע שנים תמיד בלי הפסק. אז מן האש נבראת בריאה שנקראת סלמנדרה, מן האש היא נבראת. ואם שכים בדמה את הגוף, אז אתה חסין אש. ומה סלמנדרה? שתולדת האש היא, השך מדמה, אין האש שולטת בו. תלמידי החכמים שכל גופן אש, ככתוב הלא חוד אבריק האש, נאום אדוני, על אחת כמה וכמה שיש גיהנום לא שולטת בהם. אם תולדת האש, הבריאה הזו סלמנדרה שנבראה מן האש, מי שסך מדמה ומוגן מפני אש, אש לא שולטת בו, אז מישהו עצמו אש, אש התורה שהוא לומד אותה ומקיים, אז על אחת כמה וכמה שיש גיהנום לא תשלוט בו. ויש להבין, אמנם בפסוק מבואר שדברי תורה הן כאש, אבל לומד התורה לכאורה אינו אלא תולדת האש. התורה אש, ומי שלומד אותה הוא תולדת האש. כשם שהסלמנדרה נוצרת מקידת האש במשך שבע שנים בלא הפסק, כך סתם תלמיד חכם תורתו אומנותו ועוסק בה ומהרהר בה כל שעה ואין הולך ארבע עמוד בלא תורה, ואפילו כשהוא ישן. של לבוש כתב ששתי ברכות התורה שמברכים בשחרית, האחת כברכה אחרונה של לימוד היום הקודם, ומשמע שגם בלילה לא שכב ליבו מלעסוק בה. ואם אמרו שתלמידי חכמים כל גופם אש, משמע שהתורה הפכה לחלק ממהותם. וכמו שאמרו בתענית ד',
היצור בה מרבנן דרתח, אורייתא הוא דקמרתחה בה. תלמיד חכם שכועס ורותח, התורה מרתיחה אותו. לא עצבני, אלא האמת של התורה פועלת בקרבו, והוא לא יכול, הוא לא יכול לסבול שקר, עבלה, הפך התורה, ביזוי התורה וכו'. ובגמרא ביום העין בית, למדו שתלמיד חכם צריך שיהיה תוכו כברו, זה תנאי. בשביל שיקרא תלמיד חכם, זה לא ידיעות התורה בהיקף גדול וזכירה פנומינלית וכו'. לא, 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 צריך שתוכו יהיה כברו. זאת אומרת, הפנימיות שלו תהיה כמו החיצוניות. מה פירוש? זאת אומרת, תלמידי חכמים מזהים אותם יותר לפי החיצוניות. אבל מי אמר שזה הפנימיות? לכן אומרים לנו, לא, צריך שתוכו יהיה כברו. בחוץ איך הוא נראה? או, גבוה, עם כובע, עם זקן, עם זה, איזה צורה, בעל צורה. אתם זוכרים את רבי ינאי שבא לפניו פעם אחת כשהוא נראה לו כבעל צורה ולא יודע אפילו ברכת המזון. אבל צריך שיהיה תוכו כברו, כמו החיצוניות שלו. מאיפה לומדים? מארון הברית. ארון הברית היה מצופה זהב מבית ומחוץ. אבל למעשה, לא לארון נמשל התלמיד חכם, אלא ללוחות שבארון. שאמרו לי, זהר בזקן, מזהירים אותנו, בברכות חטא, בסנדרין צדיק בב, יזהר בזקן ששכח תלמודו מחמת אונסו. אונס שכח, תזהר בכבודו. למה? שהוא כשברי לוחות שנהגו בהם כבוד והניחום בארון, כי פרח הכתב מהן, אבל הם נשארו בקדושתם. אז גם אם פרח מזיכרונו ושכח תלמודו מאונסו, אז כמו שבלוחות פרחו האותיות, הכתב פרח מהן, והשאירו אותם בארון, בצד הלוחות השניות. מכל מקום, לכן תיזהר בתלמיד חכם ששכח תלמודו מחמת אונסו, שהוא כשברי לוחות שנהגו בהם כבוד בניחום בארון. בהקדמת התשובות של בית הלוי הסביר מדוע רק תלמידי חכמים יזכו לתחיית המתים. בכתובות קוף יוד א', משום שההלכה תשמישי מצווה נזרקין, תשמישי קדושה נגנזים. זה גמרא במגילה כ"ו. תשמישי מצווה, סוכה, זה תשמיש של מצווה. לולב, זה תשמיש של מצווה. שופר, זה תשמיש של מצווה. ציצית, זה תשמיש של מצווה. אלה נזרקין. תשמישי קדושה, שזה ספר תורה, זה תשמיש של קדושה. ספר תורה, תפילין, מזוזות, זה תשמישי קדושה, זה נגנזים. אז יש תשמישי מצווה נזרקין, תשמישי קדושה נגנזין. מגילה כ"ו. עמי ארצות הם בבחינת תשמישי מצווה בלבד, נזרקין. תלמידי חכמים בגדר תשמישי קדושה
וכמו גיליונות של ספר התורה. ואמרו בכתובות שם ובברכות יוצן, שגם מחזיקי תלמידי החכמים ונשותיהם יזכו לתחיית המתים. גם המחזיקים בתומכי המאושר. והרי ההלכה שתשמיש דה תשמיש אינו קדוש, כגון הבימה שעליה המפה שעליה ספר התורה אינו קדוש. ואם התלמיד חכם הוא כארון הברית, הרי מחזיקיו הם תשמיש דה תשמיש. אז איך אומרים לנו שהם גם כן יקום בתחיית המתים, והם כאילו תשמיש קדושה? חייבים לומר, אם כן, שהוא לא כארון, אלא הוא כקלף, שספר התורה נכתב עליו, והוא עצם הקדושה. כמבואר באור החיים סימן ממגימן. ומצינו בסנהדרין סמך חד, שרבי אליעזר הגדול נטל לפני פטירתו את שתי זרועותיו, והניח אותן על ליבו, ואמר, אוי לכם שתי זרועותיי, שהן כשני ספרי תורה שנגללים. רש"י אומר כך, תתעלם ותתכסה התורה שבלבי כשאמות. ורבי יהושע נשק את האבן שעליה ישב רבי אליעזר, ואמר, האבן הזו דומה להר סיני, וזה שישב עליה דומה לארון הברית. זה מופיע בשיר השירים רבה א' כף. וכמה טיפשים אותם שעומדים מפני ספר תורה, ואינם עומדים מפני תלמיד חכם, כמו שכתוב במכות על הגויים, כף ב' עמוד ב'. והרב שח, זכר צדיק ברכה, סיפר, פעם בשעת הריקודים בשמחת תורה נפל הנציב מוולוז'ין, זכר צדיק וברכה, וספר התורה בידו. מיד הורה רבי איצלה מוולוז'ין לאחד הבחורים לעזור לנציב לקום. אחר כך הורה להרים את ספר התורה. שאלו אותו על כך, אז הוא אמר להם, אריז עלי בדיק ספר תוירה, הנציב הוא ספר תורה חי. לפני עשרות שנים פגש הרב מפונוביז' זכר צדיק וברכה את הגאון רבי חיים קניבסקי, ייבדל לחיים טובים וארוכים, שהיה אז אברך צעיר, והוא ביקש, רב חיים ביקש, מהרב מפונוביש, שיכניסו בחור פלוני לישיבה בפונוביש. ענה הוא הרב מפונוביש, זכר צדיק וברכה, ההרשמה נסגרה, אבל אראה למלא בקשתכם. עלה לישיבה, כינס את ההנהלה, ואמר, רבותיי, הרציך אין המייסה, שמעו מעשה שהיה. הלכתי ברחובות בני ברק,
והנה התורה לקראתי. הוא קורא לרב חיים התורה. והנה התורה לקראתי. והתורה ביקשה שנכניס עוד בחור לזמן הבא. האם אפשר לסרב לבקשה? התורה מבקשת. שמעתם התייחסות כשהוא עוד היה אברך צעיר. והם הם דברי המהר"ל מפראג, זכר צדיק לברכה, בנתיבות עולם, נתיב התורה, פרק י"א. כי החכמים הם עצם התורה, וכמו שגזר השם יתברך ונתן התורה לישראל, כך נתן להם את החכמים. כי החכמים הם עצם התורה, שהם נתן את התורה ונתן גם את החכמים האמיתיים שיעמידו את התורה, שיקיימו את התורה. התלמיד חכם הוא אפוא כתורה עצמה. ולפיכך, ספר תורה שבלה, גונזים אותו ליד קבר של תלמיד חכם. גמרא במגילה כ"ו. וכבוד התורה הוא כבוד השכינה. אתה מכבד את התורה, אתה מכבד את השכינה. כתבו התוספות בסוטה מם א', וזה היסוד השני, שהתורה כולה היא שמותיו של הקדוש ברוך הוא, כמו שמופיע בהקדמת הרמב"ן לתורה ובמהרש"א בברכות כ"א ובזוהר חלק ב' קוף כף ד', ואני אדוני הוא שמי, שהוא ושמו אחד. הרי שאורייתא וקודשא בריך הוא חד הוא. אז אמרנו, התורה כולה שמותיו של הקדוש ברוך הוא. ואומר הרמב"ן בהקדמה שלו, כל התורה זה רצף של שמות של השם. כשהתורה ניתנה, היא ניתנה בלי פיסוקים. וכשכתוב בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, אז אתה יכול לקרוא את זה בראש, בראש, ית, ברא. בראש התברא, בראשית ברא, וכן הלאה. זאת אומרת, זה מתחלק לשמות. כל התורה היא שמותיו של הקדוש ברוך הוא. דיברנו בזה בדרשות אחרות, שהמזל שלנו שאין לנו היום את הגרסה המדויקת, כי יש קצת שינויים, שאם לא כן מי שהיה עולה על ספר תורה והוא לא היה שלם עם מה שכתוב, הוא היה יכול למות על המקום מקדושתה. אבל זה לא נוגע לעכשיו. אז הרי שאורייתא וקודשא בריך הוא, אורייתא וקודשא בריך הוא חד הוא. ומשני אלו נגזר עכשיו, משתי הסיבות האלה, שכל הנוגע בתלמיד חכם כנוגע בשכינה. כמו שמופיע בקהלת זוטא ט'. וכל החולק על ריבו כאילו חולק על השכינה, שנאמר בהצותם על אדוני. דתן ואבירם וקורח ועדתו הם היצו על משה ועל אהרון, וזה נקרא בתורה בהצותם על אדוני. כי כל החולק על ריבו כחולק על השכינה, כמו שמופיע במדבר כ"ו ט'. וכל העושה מריבה עם ריבו, כאילו עושה מריבה עם השכינה, שנאמר הם ממי מריבה שרבו בני ישראל את אדוני, כמו שכתוב במדבר כף יד ג'. וכל המתרעם על ריבו, כאילו מתרעם על השכינה, שנאמר לא עלינו תלונותיכם, כי על אדוני.
למה? החומרות שאנחנו אומרים זה חומרות? זה מה שהשם אמר. התורה אומרת שאסור לאכול איסורים, נבלות טרפות, זמרים פסולים וכל הדברים. התלונות עלינו, התלונות על השם אתם מתלוננים. הוא מגזים, הקדוש ברוך הוא מגזים. הוא דורש דרישות שאנחנו לא רוצים לעמוד בהן, זה חומרות בשבילנו. לא עלינו תלונותיכם, כי על השם. בכל המהרהר אחר ריבו, ויש הרבה כאלה, כאילו מהרהר אחר השכינה, שנאמר, וידבר העם באלוהים ובמשה. אתה מדבר על משה, אתה מדבר על אלוהים. ומידה טובה מרובה, זה הדין של כל אלה שהם מהרהרים, מריבים, מתרעמים וכו', אבל מידה טובה מרובה. מה מידה טובה מרובה? כל הנהנה מסעודה שתלמיד חכם שרוי בתוכה, כאילו נהנה מזיו השכינה. שנאמר ויבוא אהרון וכל זקני ישראל לאכול לחם עם חותן משה לפני האלוהים. בכי לפני האלוהים הם אכלו, אבל לפני משה הם אכלו. אלא לומר לך, כל הנהנה מסעודה שתלמיד חכם שרוי בתוכה, כאילו נהנה מזיו השכינה. גמרא ברכות סמך דלם. ואמרו בכתובות קוף יוד א', ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. וכי אפשר לדבק בשכינה? והרי כתוב, כי אדוני אלוהיך אש אוכלה, אלא כל המשיא ביתו לתלמיד חכם, ועושה פרקמטיה לתלמידי חכמים, והמהנה תלמידי חכמים מן נכסיו, מעלה עליו הכתוב, כאילו מדבק בשכינה. כיוצא בדבר, אתה אומר, לאהבה את אדוני אלוהיך, ולדבקה בו. וכי אפשר לאדם לדבק בשכינה? אלא הדבק בתלמידים ובחכמים, מעלה אני עליך כאילו דבקת בו. זאת אומרת, לא רק חכמים, אלא גם תלמידיהם. תלמידיהם המובהקים של התלמידי החכמים, שהולכים בדרכם בדיוק, זה בדיוק אותו דבר. כמו יהושע בן נון ומשה רבן. וכן פסק הרמב״ם בלכות דעות, פרק ו' הלכה ב'. מצוות עשה להידבק בחכמים ובתלמידיהם כדי ללמוד ממעשיהם. כעניין שנאמר, ובו תדבק. ולאכול ולשתות עמהם. ולהתחבר להם בכל מיני חיבור. שנאמר, ולדבקה בו. מעתה נבין דבר נוסף. מצינו סתירה לכאורה באותה משנה עצמה בסוף מסכת סוטה, פרק ת' משנה ת' ו'. משמת רבי עקיבא בטל כבוד התורה. ומשמת רבן גמליאל הזקן בטל כבוד התורה. בשניהם כתוב, כשהם נפטרו, בטל כבוד התורה. רבן גמליאל הזקן היה נכד של הלל הזקן. והוא נפטר 18 שנה לפני חורבן בית המקדש. כשהיה רבי עקיבא בן 19. ואם בפטירתו כבר בטל כבוד התורה, כי רבן גמליאל נפטר, כמו שאמרנו, לפני רבי עקיבא. כשהוא נפטר הוא היה רק בן 19 רבי עקיבא. ורבי עקיבא חי 120 שנה.
אז הוא נפטר אחריו. אז איך אמרו שבטל כבוד התורה בפטירתו של רבי עקיבא? הרי כבר בטל כבוד התורה אצל רבן גמליאל. אז איך אומרים שמת רבי עקיבא בטל כבוד התורה? אבל במסכת מגילה כף א' מבואר שמימות משה רבנו למדו תורה מעומד. זאת אומרת, היו התלמידים עומדים ולומדים תורה בעמידה. עד שמת רבן גמליאל וירדה חולשה לעולם, והתחילו ללמוד תורה בישיבה. וזהו כבוד התורה שבטל במותו. כשאמרו שבטל כבוד התורה, היה כבוד התורה שמי שלומד תורה צריך ללמוד בעמידה משום כבוד התורה. אבל אחרי שהוא מת, בטל כבוד התורה, לא היה כוח יותר בתלמידים לעמוד וללמוד תורה כל היום, כל הלילה, לעמוד, לעמוד, לעמוד וללמוד. אבל כבוד התורה של רבי עקיבא הוא היה מסוג אחר. הגמרא מספרת במנחות כפתת, כאשר עלה משה רבנו למרום, מצאו לקדוש ברוך הוא קושר כתרים לאותיות ומתייגן. כי בדור מן הדורות עתיד לעמוד רבי עקיבא ולדרוש על כל קוץ וקוץ תילי תילים של הלכות. ומכל שכן, שדרש תיבות יתרות ואותיות יתרות, כמו שכתוב בסנהדרין נון א', וזה כבוד גדול לתורה שאין בה דבר אחד לבטלה. אז זה נקרא כבוד התורה. אז רואים, אז אחרי פטירתו בטל הכבוד הזה, כי רק הוא ידע לדרוש על כל קוץ וקוץ, ולהסביר, ואז ראו את כבוד התורה, שאין שום דבר בטל בתורה. הרי לנו יש שני סוגי כבוד. האחד בצורת הלימוד, והשני, בהתבטלות המוחלטת לדבר השם שבתורה, שהתורה היא מלשון הוראה. ומה ביקש נותן התורה? להורות לנו בתיבה זו, באות זו, בתג זה. זה מה שהוא נותן לנו. זו הייתה בחינתו של רבי עקיבא. אז שני סוגי כבוד, אחד בצורת הלימוד, בזמן רבן גמליאל עד זמנו היו עומדים, זה הייתה צורת הלימוד, זה כבוד התורה. והדבר השני שאנחנו מתבטלים לחלוטין לדבר השם שבתורה, כי התורה היא הוראה, וכל אות, כל טבע, כל תג, כל דבר, ביקש נותן התורה להורות לנו דבר מזה. זאת הייתה בחינת כבוד התורה אצל רבי עקיבא. ושנינו בפסחים כף בית, ששמעון העמסוני היה דורש כל אתין שבתורה. את זה בא לרבות, כמו גם שבא לרבות, אתין וגם מין לרבות, אקין ורקין למעט, אך ורק זה בא למעט. כיוון שהגיע לעת אדוני אלוהיך תירא, אמר רבי שמעון העמסוני, מה אני ארבה לירא עמו? אם כתוב את השם אלוקיך תירא, מי עוד אני יכול לרבות שגם הוא צריך לירוב ממנו כמו השם? מי? את לרבות מי? אז הוא פרש. כל השיטה שלו על כל האתים שבתורה, הכל היה לו לרבות. לרבות, לרבות, לרבות. כבד את אביך, לרבות אחיך הגדול. וכן הלאה. כל אחד יש לו פירוש את מי מרבים. כשהגיע לפה, רק לפסוק הזה נתקע. את מי אני ארבה? מה עשה? פרש. אמר, השיטה לא עובדת. היא לא הולכת על כל התורה. פרש. וחזר בו מכל הריבויים שדרש, כי אם זה לא הולך על הכל,
אז השיטה הזאת, אי אפשר להגיד שהיא שיטה, וזאת הייתה כוונת התורה. כי אם את העת הזה לא בא לרבות, אז כולם לא באו לרבות. אמרו לו תלמידיו, רבי, כל עתים שדרשת, מה יהיה עליהם? אמר להם, כשם שקיבלתי שכר על הדרישה, על מה שדרשתי כל עת ועת, דרשה, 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 כך אני מקבל שכר על הפרישה. אי אפשר להיות מחריט, להמציא איזה משהו ולהגיד ככה. אם זה לא עומד לפי הכללים, אז אני פורש. ומקבלים שכר על הפרישה, אפילו שאין מזה עכשיו שום תועלת, כאילו כל מה שדרשת, אין כלום. חזרת עליי, נקודת האפס. מקבלים שכר על הפרישה, כמו על הדרישה. נגיד שלקח לו לדרוש 20 שנה, עד שהוא הקיף את כל האתים ודרש אותם. ובסוף הוא נתקע באחד, ואז הוא החליט לפרוש, ואמר, אין ללמוד כל האתים לריבוי, כמו שאני אמרתי את כל הדרשות, אין, אל תדרשו אותם. הפרישה אותו רגע, קבל שכר כמו 20 שנה של הדרישה. עד שבא רבי עקיבא, והוא דרש, את אדוני אלוהיך עתירה, לרבות תלמידי חכמים. ברש"י פירש, שיהיה מורה ריבך כמורה שמיים. כמו שאתה ירא את השם, תהיה ירא את התלמיד חכם. ובפרט שהוא ריבך. היינו שההתבטלות של רבי עקיבא לתורה, ועל ידה לנותן התורה, היא בבחינת עמדו והשמעה מה יצווה אדוני. מה ציווה בריבוי אות זו? ומה ציווה בתיוג של תג זה? ובכך נעשים קודשא בריך הוא, אורייתא, וישראל חד. הכל הופך להיות אחד. כמו שכתוב בזוהר, חלק ג', עין ג', א'. ובתניה הסביר שלפיכך נמשלה התורה ללחם. לכו לחמו משה בלחמי. מה זה לכו לחמו בלחמי? כשם שהלחם הופך לחלק מן האדם ומחייהו, כך התורה. התורה היא רצון השם, היא מתאחדת עם האדם בבחינה של תורתך בתוך מעי. תורתך בתוך מעי, כמו שהלחם. הוא מחיה אותך והוא חלק ממך, כך התורה. תורתך בתוך מעי. והוא מתאחד על ידיים הקדוש ברוך הוא. לפיכך נאמר, בתורת אדוני חפצו ובתורתו יהגה יומם ולילה, שבתחילה היא תורת אדוני ולבסוף היא תורתו. היא נהפכת לעצמיותו. מסופר שהגאון רבי ברוך בר מקמניץ, זכר צדיק וברכה, נכח בדרשה, שמע את הדרשן אומר שהתורה עבורנו היא כאוויר לנשימה, על דרך מה שאמרו כמים שהם עבור הדגים. הזדעזע והביע מחאה, אין מה להשוות, האוויר נחוץ עבור החיים, אבל התורה היא החיים עצמם. איך אתה משווה את זה לאוויר? האוויר נחוץ לחיים, אבל התורה עצמה היא חיים.
צדיקים קרויים חיים על ידה. ומרבה תורה, מרבה חיים. כמו שכתוב באבות, פרק ב', משנה זן. כי על ידה הם דבקים במקור החיים. ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. לפיכך, את אדוני אלוהיך תירא, לרבות תלמידי חכמים, שמוראם הוא משום דבקותם באדוני על ידי התורה. אבל זה בתנאי, שהם באמת דבוקים בשם על ידי התורה. מה זה דבוקים? מקיימים הכל, מאלף ועתיו. זה תלמיד חכם. עכשיו זה הפשט של הפסוק. והדרת פני זקן, זה קנה חוכמה. ועל ידי כך, ויראת מאלוהיך, אני אדוני. בזה אתה מקיים, ויראת מאלוהיך. כי את השם אלוקיך תירא, לרבות תלמידי חכמים. ועכשיו, אני רוצה להראות לכם אבל כמה זה חשוב לדעת מי הוא התלמיד חכם. מגיד דבריו ליעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל. המדרש בשמות רבה, למד וב. מגיד דבריו ליעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל. לפי שאין מידותיו של הקדוש ברוך הוא כמידת בשר ודם. מידת בשר ודם מורה לאחרים לעשות, והוא אינו עושה. נאה דורש, ואינו נאה מקיים. לפי שאין מידותיו של הקדוש ברוך הוא כמידת בשר ודם, כי מידת בשר ודם מורה לאחרים לעשות, והוא אינו עושה. והקדוש ברוך הוא אינו כן. אלא כל מה שהוא עושה, אומר לישראל לעשות ולשמור. לכן כתוב, חוקיו ומשפטיו שלו לישראל. הוא בעצמו מקיים חוקיו ומשפטיו. והוא נתן אותם לישראל. מעשה ברבן גמליאל, ורבי יהושע, ורבי אלעזר בן עזריה, ורבי עקיבא, שהלכו לרומי ודרשו שם. הלכו לרומי לדרוש. אצל מי הם הלכו לדרוש? אצל הגויים הם הלכו לדרוש. עד רומי, חודשים, הפליגו באונייה, להגיע לרומי, לדרוש שם. מה הם דרשו? אין דרכיו של הקדוש ברוך הוא כבשר ודם. בשר ודם גוזר גזרה, והוא אומר לאחרים לעשות, והוא אינו עושה כלום. והקדוש ברוך הוא אינו כן. נגמרה הדרשה, חזרו בחזרה לארץ ישראל. אתם הייתם מאמינים שתלמידי החכמים כאלה גדולים מפליגים עד לרומא בשביל להגיד דרשה כזאת קצרה ולגויים? נו, ומה קרה? מה התועלת להגיד את הדברים האלה לגויים? מה, בוא תחזק אותנו בבית, תגיד לנו זה וזה, מה צריך ללכת לגויים לתת להם דרשה כזאת וכו' וכו'. לשם מה מספרים לנו חכמים זיכרונם וברכה שהלכו לרומי ודרשו שם? וגם מה מעניין אותן בכלל איפה דרשו? תגיד מה הם דרשו, מה אכפת לנו באיזה מקום? בטבריה, ברומא, מה זה משנה איפה? מה שאמור לעניין אותנו זה עצם הדרשה ולא המקום. אבל אם חכמים זיכרונם לברכה מספרים לנו בגמרא את המעשה עם פרטיו, שהם נסעו עד לרומי, אז יש פה כוונה מיוחדת. הם רוצים לספר לנו גם את אופן הדרשה וגם את המקום של הדרשה שהיה ברומי.
מה יש ברומי? רומי זה מקום שהחוכמה והמעשה אצלם כשני דברים נפרדים. כמו אריסטו שהיה חכם גדול ואמר, עכשיו אני לא אריסטו. חוכמה לחוד ומעשים לחוד. אין מעשיהם של הרומיים והגויים מתאימים לחוכמתם. ולכן הם באו לשם החכמים האלה הגדולים, בחבורה שלמה, לדרוש לפניהם את החסר להם. לדרוש מהם לעשות ההפך ממה שהם חיים. חוכמה לחוד, מעשים לחוד. כי המעשים יהיו תואמים למאמריהם ולחוכמתם. אם היו החכמים האלה בדורנו, לא היו נוסעים לרומי. היו הולכים למועצת בירושלים, להגיד להם לקיים את מה שהם אומרים. לא לכתוב פסקים נגד זמרים פסולים, ולהזמין אותם להופיע איתם. אין מעשיהם תואמים את חוכמתם. אבל בדור שלהם, בארץ ישראל, לא היה צריך להגיד את הדברים האלה. בבבל לא היה צריך להגיד את הדברים האלה. כי הוא היה אומר. הוא היה קודם, ואחר כך אומר. בישראל לא היה דבר כזה. אומרים ככה ועושים אחרת. או אומרים פעם ככה, ואחר אומרים הפוך ממה שאמרו. ואחר אומרים, לא אמרנו. מה פתאום לא אמרתי, אבל אתה מוקלט. לא, לא משנה. אתה לא מבין. זהו. אז היו צריכים ללכת לרומי, כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים, לתקן את העולם, להגיד להם, רבו ישי, חוכמה בגויים, האמן, תורה אל תאמן. אבל אם יש לכם כבר חוכמה, אז שהמעשים יהיו בהתאם. אז הם הלכו לדרוש להם ברומי. הם באו וגילו להם את חוכמת ישראל. חוכמת ישראל היא חלק מן נפשם. זה לא חוכמה לחוד. זה נפשם של היהודים. זה התורה. קודש בריחו וישראל ואורית אחד, אחד, אחד הוא. אחד, אחד. זה המהות. מהות. שהחוכמה היא המהות שלהם, של היהודים. הם בחוכמה אחד הוא. או שאתה לומד ומקיים, או שאתה ממציא תירוצים. זה חומרה, זה לא שמענו, לא ראינו, הלו, כתוב, כתוב, ראינו, לא ראינו, כתוב. אתה באוסטרליה לבד עם הקנגרו, כתוב. אין לך ממי לראות, כתוב או לא כתוב? אם כתוב, נגמר. לא ראינו, לא שמענו, חומרות, מי שהחוכמה נפרדת ממנו, הרי הוא כחמור נושא ספרים. יש אנשים עם ילקוטים שלמים. חמורים נושאים ספרים. מי אומר את זה? אומר את זה בעל חובת הלבבות. רבנו בחי הקדוש החסיד לפני 1,000 שנה. הוא אומר בשער עבודת האלוקים פרק ד', שמי שהחוכמה נפרדת ממנו, הוא לא מקיים את כל מה שהוא החכים, הוא נקרא חמור נושא ספרים. אתה חכם גדול בידיעה, אבל במהות אתה חמור, אתה בהמה, אתה בהמה. אז איך יוכל אחד כזה ללמד חוכמה? ואיך הולכים לשמוע מפיו חוכמה בכלל? איך הוא יכול ללמד? כאשר הוא עצמו אינו נשלט על ידי החוכמה. יש מקום שנקרא יביע כומר, ששם מלמדים שער הביטחון, ואין לו בעצמו ביטחון.
כאשר הוא עצמו אינו נשלט על ידי החוכמה, איך ילמד חוכמה לאחרים? הרי הוא רק חמור שנושא ספרים. וכמו שאמרו חכמים, זכרונם לברכה, אם על עצמו אינו מזריח אורה, כיצד יזריח על אחרים? אם האורה של התורה לא הצליחה להזריח את נשמתך, איך תוכל להשפיע על אחרים לזריח אורה בתוכם ולהפוך אותם לחוזרים בתשובה? את עצמך לא הזרחת, אז איך תוכל להשפיע? כמים, הפנים לפנים, כן, לב האדם לאדם. זה אומר הילקוט עכשיו. וכל שאינו שולט בחוכמתו, ואינה עצם מעצמו, הרי זה מדרכי האמורי. אדם שלא מצליח להשליט את ידיעותיו ואת החוכמה שלו על עצמו, אדם כזה שלא הופך את כל החוכמה שהוא למד לעצמיותו, זה מדרכי האמורי. הספורנו בפרשת ויחי ממחת מסביר מה זה בא, מה זה נקרא שהוא מדרכי האמורי. אמורי בעל אמירה, אומר הרבה ואפילו מעט אינו עושה להטיב. בדרך כלל מה כתוב? צדיק אומר מעט ועושה הרבה. ורשע מה עושה? אומר הרבה ואפילו מעט לא עושה. ופה מה כתוב? מה זה בעל אמורי? מדרכי האמורי? בעל אמירה. מה זה אמירה? אומר הרבה, כי חוכמה יש לו הרבה, אבל מעט אפילו אינו עושה להטיב. בתימנית קוראים לזה דברון, דברון. דברן, מדבר, מדבר, אוהב, מדבר, מי שומע אותו, יא ביי. אבל איפה הוא ואיפה המעשים? חמור נושא ספרים. ומי שאינו עושה כחוכמתו, תוכחתו נופלת על הלבבות, כאשר ייפול הגשם על האבנים. הוא לא יכול להשפיע על אחרים. למה הוא לא יכול להשפיע על אחרים? כמו שגשם, הוא מרווה את האדמה ומצמיח כל דבר, אבל זה, אם יש חנג'רי, בית קיבול, אבל מי שהגשם פוגע בו זה אבן, אין מזה שום נפקות. הקראנו לכם, בדור האחרון כתוב, אלוהי עץ ואבן, אשר לא יועיל ולא יציל. על מי נאמר? על רבנים שהברכות שלהם לא עושות פירות. הם נקראים אלוהי עץ ואבן, אשר לא יועיל ולא יציל. דבר לאלוהים של העץ, בקש ממנו ברכה. בקש מאלוהים של אבן, יפה. בקש ממנו ברכה. יועיל? יציל? לא. אלה נקראים אלוהי עץ ואבן, כי אין תוכם כברם. אבל מוציא יקר מזולל, כפי תהיה, ברכותיו פועלות. למה? איך הוא יכול להוציא יקר מזולל? כי אם הוא הזריח על עצמו אורה, הוא הפך להיות עצם התורה, הוא מקיים את התורה כולה, אז הוא יכול להזריח אורה על אחרים, ולכן ברכותיו פועלות. אם אין יראה, אין חוכמה. אין חוכמה. זה לא חוכמה. חוכמה בלי יראה זה לא חוכמה. יש כאלה ברומא מלא, מלא. בשביל זה הלכו
ארבעת החכמים הגדולים, וטריחו את עצמם לומר להם, זה גורנישט מה שיש לכם. חוכמה בלי קיום, שטות והבל. אתם חמורים. והחסיד, רבי יוסף יעבץ, זכרונו לברכה, אומר, כי יש חכם גדול בחוכמה, ואינו חכם. ויש שאינו יודע אף אות אחת, והוא חכם גדול. לא יאומן כי סופר. לא יאומן כי סופר. זאת אומרת, יש חכם גדול, באמת חכם גדול, יודע הרבה ספרים, עשרות אלפי ספרים, חכם גדול, אבל לא מקיים הכל. אז הוא לא חכם. חמור נושא ספרים. ויש אחד, עם הארץ, לא יודע אפילו אות אחת, אבל הוא מקיים הכל. חכם גדול, הוא נקרא חכם גדול. הוא החכם הגדול, הוא לא חכם. וזה שלא יודע אפילו אות אחת, חכם גדול. מי אומר את זה? היעבץ. נו, עכשיו אנחנו יודעים מה זה כבוד תלמיד חכם, אבל גם יודעים מי הוא תלמיד חכם. רבי חנניה אומר רגע שאומר, רוסו הקדוש ברוך הוא זה כל ישראל, לפי כוח הרבה לא מתורו מסוות, שנאמור אדוני עבס למען צדקו, יחדיל תורו יעדיר.